מסכת בבא בתרא דף ו, אנחנו מתחילים היום סייעתא דשמיא דבי דף ה עמוד ב, שתי שורות האחרונות למטה. איבא אלו, תבוא לאחר זמן ואמר לו פירתיך בתוך זמני מהו. הכוונה היא כזאת, אתה באת, אני בעצם צריך לשלם לך את החוב אתמול. אתה באת אתמול, נגמר היום, נגמר הזמן. באת אליי, תבעת אותי היום. אני יכול להגיד, תשמע, אתה נתתי לך אתמול. אבל מה אמרתי לך? לא, נתתי לך שלשום בכלל. עכשיו, סתם לי, אני אומר לך, נתתי לך שלשום. זה בתוך זמנו לא נאמן, כי ההלכה כמו ריש לקיש. אבל כאן אני יכלתי להגיד לך, נתתי לך אתמול. ולא אמרתי את זה. אמרתי לך, נתתי לך שלשום. אז אולי נאמין? לא, לא. אומרת הגמרא, עוד הפעם, יבא אלו, תבוא לאחר זמן. ואמר לו פרטיך בתוך זמני מהו. מי אמרין לי במקום חזקה, אמרין לי, מה לי לשקר? סליחה, אפילו שיש לי חזקה שאני יכול לשלם לך את זה בזמן, אז אני אומר, מה לי לשקר? אם אני רוצה, אני יכול להגיד לך, פרעתי אותך בזמן שלי. ולכן, אם אני אמרתי לפני כן, אז אני נאמן. עוד דין מה שאני אגיד לך, במקום חזקה, לא אמרין לי מה לי לשקר. הכוונה, מכיוון שהוא מוחזק, ואין אדם פורע בתוך זמנו, אז אנחנו, אין דבר כזה, אין דבר כזה, שיקרתי בעצם, נכון? אני לא מאמין לה. אמרת הגמרא תשמע, בואו ונראה את המשנה במשנתנו. אז בעצם כל השאלה שלנו, שאני אמרתי שפרעתי לפני הזמן, ויכלתי להגיד שפרעתי בזמן ולא אמרתי. זה בעצם השאלה. אמרת הגמרא תשמע, בחזקת שנתן עד שעבירה שלא נותן. זאת אומרת, הכוונה מדובר כאן במשנה, שאם נתן בנו חומה של 400, אז כל אחד חייב להשתתף, אז אני בחזקת שנתן, עד שאתה תעבירה שלא נתתי. אמרת הגמרא, איך ידם, איך מדובר כאן? אילה מה שתבעו לאחר זמן ואמר לא פרעתי לך בזמנים. הכוונה, אם תרצה להגיד שהוא תבע את זה לאחר הזמן ואמרתי לך פרעתי בזמנים, הוא אומר, פשוט, פשוט לנו, כולם נאמנים. אלא לאו דאמר לפרעתי לך בתוך זמני. זאת אומרת שאני אמרתי, פרעתי לך בתוך זמני. על מה? אפילו במקום חזקה, אומרים מה לשקר. גם במקום חזקה, אנחנו אומרים מה אני צריך שקר, ולכן אנחנו מאמינים לו את זה, מכיוון שיכלתי להגיד שפרעתי לך בתוך הזמן. אומרת, אל תביא לי ראה משם, שאני אחד, כל שפה ושפה זינו. הכוונה, כל פעם שאני שם את השורה, זה הזמן שלי הוא. אומרת הגמרא תשמע, מארבע אמות ולמעלה אין מחייבים אותו. הכוונה היא כזאת, אם בנית את זה ארבע, יותר מארבע אמות, לא מחייבים אותו לבנות יותר מארבע אמות והלאה. אבל אם שמח לו כותל אחר, עד שיביא ראיה שנתן לו. זאת אומרת, שמחתי כותל אחר, אז אומרים, שלם, שילמתי, אני צריך להביא ראיה, שילמתי. אומרת הגמרא, איך ידע, איך מדובר כאן? אילה מה שתבוא לאחר זמנו. אם שתרצה להגיד שתבוא לאחר זמנו ואמר לו פרעתי לך בזמני, אמרי לו, זאת אומרת, אם אמרתי פרעתי את זה בזמן, זה בסדר גמור. אבל בזמן זה ודאי נאמן. אומרת הגמרא, אלא לאו דאמר לפרעתי לך בתוך זמני. ובכל אופן, אני לא נאמן. אלא במקום חזקה, לא אומרים מה לי לשקר. אז אתה רואה מכאן שבמקום חזקה לא אומרים מה לי לשקר. חזקה האיש שצריך להזמין בזמן. ומכיוון שאני אמרתי לפני הזמן, לא נאמנים לי. אומרת הגמרא, אמר לרב אחא ברי דרבא לרבא שהיא. אומרת הגמרא, שאני אחא דאמר למי אמר דמחייב לרבנן. אומרת הרצה הגמרא ואומרת, לא, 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 לא. במקרה כזה גם יש לו טעם ללכת לבית הדין ולא להאמין לבן אדם השני. כי הוא אומר, סליחה, אני בסך הכל בניתי כותל, מי אמר שאני בכלל צריך לשלם? אז כן, שם זה סברה שאני לא אשלם, כי בעצם זה, אנשים לא יודעים את פרטי הדינים בדבר הזה. אומרת הגמרא, אמר לרבך ברד רב לרבה שיטה שמה, מנה לי בידך, ואמר לו הם. זאת אומרת, אמרת, שמה, אתה חייב לי מנה. אמרת לי כן. למחר אמר לו, תנאו לי, תביא את המנה שאמרתי לך אתמול. אם אמר, נתתי לך פטור. אמרת, שמה, אתמול הגעתי לך בשש, אמרתי לך, מנה לי בידך, אמרת לי כן. למחרת בשעה 10 בבוקר, אני אמרתי, תן לי את זה. ואתה אומרת, סליחה, נתתי לך את זה אתמול, בשעה 10 בלילה, מה אתה רוצה? יותר מאוחר. אומרת הגמרא, אם אמר נתתי לך פטור. אבל אם אמר, אין לך בידי, חייב. אומרת הגמרא, מה אילה? מה זה הכוונה אין לך בידי? נתתי לך, אמר לפרטיך. הכוונה, נתתי לך, אמרתי לך, פרעתי אותך ב-10. בזמני. אין לי בידי, אמר לפרטיך, בתוך זמני. אומרת הגמרא, ומה זה אין לי בידי? הכוונה שאני נתתי לך את זה לפני הזמן שנגמר. אומרת הגמרא, וקטני חייב, בכל אופן חייב לשלם. אז אתה רואה לי מכאן, על מה? במקום חזקה, לא אומרים לי מה להישקר. במקום שחזקה, לא אומרים מה להישקר, לא מאמינים לו. כי יש כאן חזקה שבן אדם לא משלם לפני הזמן. אומרת הגמרא, לא, מה פתאום? מה אין לך בידי? לא היו דברים מעולם. אומרת הגמרא, כשאני אומר אין לך בידי, הכוונה, אני אומר לך, איפה הכסף שאתה חייב לי? אתה אומר, שמע, בכלל לא לביתי ממך. אפילו שאתמול אמרתי לך בשעה ששמעת לי כן, עכשיו אתה אומר לא לביתי. אומרת הגמרא, דאם אמר, כל האומר לא לביתי, כמו לא פרעתי דמי. זאת אומרת, כל בן אדם שטוען ואומר לא לביתי, מה הוא אומר? לא פרעתי דמי. אז בעצם זה הנקודה. אומרת הגמרא, שמח לו בכותל אחר, מגלגלים עליו את הכל. שמח לו כותל אחר, מגלגלים עליו את הכל. אנחנו אמרנו שאם אני, אתה בנית כותל 400, יותר מ-400, והלכתי בניתי כותל גם יותר מ-400, מגלגלים עליו את הכל. כך ראינו את המשנה. אומרת הגמרא, בחזקת שלא נתת שבע שנתן. אמר אבונה, שמח לפלגה, שמח לכולה. אומר אבונה, תשמע, ברגע שאני שמחתי, לא משנה אם שמחתי רק לגובה של 500 גובה, 600 גובה, או 10 עמוד גובה, בסוף אני אבנה את הכל, ולכן אני משלם על הכל.
רב נחמן אמר, למה הייתי שמח שמח, למה הייתי לא שמח לא שמח? אומר רב נחמן, לא, מה שהוא שמח שמח, מה שלא שמח לא שמח. אומר את הגמרא, ומודה רבונה בקרנה ולופתה. בא רבונה שאומר שלפלגה שמח, הכוונה בקרנה ולופתה. קרנה ולופתה זה כוונה שבניתי דבר שזה עומד ככה ואני לא מתכוון לבנות את זה יותר. זה בעצם הרעיון. ומודה רב נחמן באפריזה ובקבעתא דקשורא. הכוונה היא, מודה רב נחמן, שאם, הרי מה רב נחמן אומר, למה ידע שמח שמח, למה ידע לא שמח לא שמח, אבל אם אני שמתי מקום שאפשר לשים שם את הקרשים, או, אז בזה אני כנראה מתכונן לבנות, הרבה יותר מזה. אומרת הגמרא, אמר רבונה, בי קווה, לא אבי חזקה. עכשיו אנחנו מדברים לגבי חזקת קניינים. בי קווה, לא אבי חזקה. ואף אגב, דעבד להימלט, דאמר להאמיני לכי, פייסת לי, לא ליטרה השיטאי. הכוונה היא כזאת. אני הלכתי, בניתי כותל, אתה הלכת, בנית כותל. כותל יותר מארבעה טפחים. אני הלכתי, בניתי עוד כותל ממול גבוה, ואני רואה שאתה עשית חלונות, זאת אומרת, שאתה עוזר לי שאני רוצה לשים קרשים. באת אליי ואומרת לי, מזמין אותי לבית דין, אמרתי, שלם לי. אמרתי, ודאי שילמתי לך, והראיה, הנה, עשית בי קווה, עשית את החלונות האלה. אם עשית את החלונות, סימן שבאמת, אז אני שילמתי לך. אומר לך, ידידי היקר, לא שילמת לי ולא שום דבר. אני סך הכל ידע, ראיתי שאתה בונה כותל ממול, הכנתי לך הכנה לשים את הקרשים שלך, כדי שכשתשלם לי, אני לא צריך להתחיל לשבור את הקיר. וזה מה שהוא אמר. אומרת הגמרא, אמר רבונה, בי קווה לא בחזקה. ואף אגב, דאבד לי המלטה, על כמה נעשה בזה את המילוי, ואמר לי, אמינה לכי פייסת לי, שתיתן לי כסף, לא ליטרה אישיתה, הכוונה היא שלא לשבור את הקיר. עכשיו, עכשיו אנחנו מדברים לגבי חזקת תשמיש, שבן אדם משתמש בקיר של מישהו אחר. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אחזק להורדה, לא יחזק לקשורי, לקשורי אחזק להורדה, הכוונה היא כזאת. אתה השתמשת בקיר שלי לקורות עבים, סליחה, להורדה, לקורות דקים. אז תדע לך, אתה לא יכול, יש לך חזקה. אז אתה תוציא את הקורות הדקים, תשים קרשים, לא, קרשים גדולים, לא, אתה לא יכול. את הדקים נתתי לך, את הקרשים לא נתתי לך. אומרת הגמרא, אבל לקשורי, אחזיק להודיע. זאת אומרת, אם אני נתת לך רשות להשתמש בקורות אבים, ופתאום אתה משתמש בקורות דקים, אין בעיה, אתה יכול להוציא ולהכניס קורות דקים, הכל בסדר. זה הלימד את הנקמה. רב יוסף אמר, אחזיק להודיע, אחזיק לקשורי. אומר רב יוסף, לא, גם אם החזקתי להודיע, הכוונה לקרשים דקים, אחזיק לקרשים אבים. אומר התוספות, למה? אומרת הגמרא, מכיוון שבעצם בן אדם שנתתי חזקה להשתמש, מה אכפת לך אם משתמש בגדול או בקטן? בסדר, מה ההבדל ביניהם? זה לא הבדל של איזה סנטימטר ושמונה מטר, זה הבדל של 5 סנטימטר או 6 סנטימטר. נתתי חזקה על הכל. ואיכא דאמרי, שבעצם איכא מחלוקת, שרב נחמן, אמר רב נחמן, דאחזיק להורדי, אחזיק לקשורי, לקשורי, אחזיק להורדי. הכוונה כשרב נחמן סובר כמו רב יוסף, שאם הוא יחזיק גם לדגים, הוא יכול גם כן לשים אבי, וכן להפך. אומרת הגמרא, אומר רב נחמן, אחזיק לנטפה, אחזיק לשפחה. אחזיק לשפחה, לא אחזיק לנטפה. הכוונה היא כזאת. הגג שלך נמצא בתוך החצר שלי. והמים מטפטפים, ולא דיברתי שום דבר. המים מטפטפים כל הזמן על הרצפה. יום אחד מה באת? עשית מרזב, ועשית צינור שירד הכל ברכז. אומרת הגמרא, זה מצוין. אם נתתי לך רשות שיפול המים, אם כל המים מתרכזים במקום אחד, זה ודאי שזכותך לעשות את זה, ואתה לא צריך לקחת מרשות. אבל אומרת הגמרא, אבל אחזיק לשופחי, לא אחזיק לנטפה. אם היה לך צינור שמרכז את המים במקום אחד, ואמרת, דמה, תוציא את זה, אתה רוצה שהמים יפלו ככה בצורה ישרה לחצר שלי? אמרתי, סליחה, עד כאן. אני הסכמתי שזה יבוא דרך צינור, לא הסכמתי שזה ייכנס כל לדוח החצר. והרב יוסף אמר, אפילו אחזיק לשופחי, אחזיק לנטפה. אומרת הגמרא, גם אם אחזיק לשפיכה למרזב, גם כן אחזיק לנטפה, הכוונה לנטוף. אם כי דמה, יש כאלה אומרים, אמר רב נחמן, אחזיק לשופחי, אחזיק לנטפה. לנטפה, אחזיק לשופחי, הכוונה היא כזאת. אם זה מטפטף, אני יכול לשים את המרזב, ואם יש מרזב, אני יכול לשים לטפטף. אבל לצריף את דאורבנה, לא, צריף את דאורבנה מסביר, זה רשי, זה צריף שיש לו גג שעשוי מאורבן. מה זה אורבן? איך קורא לזה? גג של צריף שמכסה אותו בענפי ערבה. בענפי ערבה. שזה מטפטף, זה סופג מים, מטפטף את זה הרבה. אומרת הגמרא, אבל לצריף את דאורבנה לא. אז רב יוסף אמר, אפילו צריף את דאורבנה. אומרת הגמרא, אומר רב יוסף, גם צריף את דאורבנה אתה יכול לשים שם. אחזיק, עבד, רב יוסף, עובדה, בצריפת דאורבנה. הכוונה, הוא פסק הלכה, שאם בן אדם הגיע ואומר, לא, הוא שם לי צריפת דאורבנה, אומר, שימשיך את זה הלאה, כי עד עכשיו זה טפטף, עכשיו יש צריפת דאורבנה, זה לא משנה. בן אדם בעצם נתן לך את החזקה. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אמר רבא בר אבוה, מזכיר בית לחברו, בבירה גדולה, הכוונה, בירה גדולה זה בניין גדול,
ואני הזכרתי לך את הבית בבירה הגדולה הזאת. עכשיו אנחנו מדברים לגבי תשמיש של קירות. טוב, יש לך חורים בקירות, כל מיני דברים כאלה להשתמש בקיר. אומרת הגמרא, משתמש בזיזיה ובקטליה, בזיזים הכוונה בבליטות ובקטלים, עד 400. אני נתתי לך, הזכרתי לך את המקום, אתה יכול להיכנס לתוך הקירות עד 400 כדי להשתמש. ובעובי הכותל במקום שנהגו, דווקא במקום שנהגו להשתמש, אבל בתרבץ אבדני, בתרבץ אבדני זה הכוונה, מדובר כאן, זה, יש איזה גינה קטנה שיש שם איזה, אתה יודע, מקום נחמד עם דשא והכל, ויש שם גם קירות, אומרת הגמרא, לא, לא נתתי לך להשתמש, אני נתתי לך להשתמש באזור הבית שלך. והרב נחמן ידיע אמר, אפילו בתרבץ אבדני, גם בתרבץ אבדני, אבל רחבה שרוחרי הבתים לא, כי רחבה שרוחרי הבתים, אני בדרך כלל לא מזכיר את זה, זה מקום שלי, אל תשתמש בקירות שם. ורבא אמר אפילו רחבה שאחרי הבתים, זה תשמע שאפשר להשתמש בזה, בדבר כזה. אומרת הגמרא, אגב, יש, התוספות אומר, רבי לוטם, שבחזקת שלא נתן, מכאן ואין לך בחזקת שנתן, והייתי שפיר, דנק דאחה, ולא בחזקת הבתים, בנקודה הזאת. אומרת הגמרא, אמר אבינה, היי קשורה דמטללתה. הכוונה, היי קשורה דמטללתה, זה כמו שאנחנו אמרנו, זה קורה גדולה, אטלטין יומים לא אוהב חזקה, בטלטין יומים לא אוהב חזקה. כוונה, אני נתתי לך לשים צל, השתמשת בזה בקיר שלי, ושמת קורות כדי לשים צל. עד 30 ימים, אין לך חזקה, ויתרתי לך. מ-30 ימים ועלה, יש לך חזקה. ואי סוכה דמצווי, אם סוכה דמצווי, עד 7 ימים לא אוהב חזקה, בטל 7 ימים אוהב חזקה. אחרי 7 ימים זה חזקה. אומרת, בבי חיבר בטינה, לאל תרע בחזקה. אם חיברת את זה בטין, לאל תרע בחזקה. אגב, מה אני יכול לעשות? אני יכול למחות, להגיד, אדוני, אני לא מסכים לך, להביא שתי עדים, וגמרנו. לא צריך לעשות משהו גדול. אומרת הגמרא, אמר רבי, שני בתים ושני צידי רשות הרבים. או, יש בית כאן, יש רשות הרבים ועוד בית בצד השני. זה עושה מעקה לחצי גגו, וזה עושה מחצה לחצי גגו. זה שלא כנגד זה, והוא מעדיף. הכוונה היא כזאת. יש לנו כאן, אתה עומד בגג שלך, ואני עומד בגג שלי, כל אחד מסתכל על השני. עכשיו אנחנו לא רוצים שיסתכלו על האחד של השני. אז אתה בעצם עושה מחיצה לחצי הגג פלוס. אני עושה מחיצה לחצי הגג פלוס. הכוונה היא לא אחד מול השני, אלא אחד שלא כנגד השני. אז אני מחסה מה שאתה לא מחסה, ואתה מחסה מה שאני לא מחסה. זה בעצם הנקודה. אומרת הגמרא, אז עכשיו במקרה כזה אנחנו אומרים, הוא מעדיף. אני עושה את זה קצת יותר כדי שלא נוכל להציץ. שואלת הגמרא, מה יראה ברשות הרבים? אפילו ברשות היחיד נמי. אומרת הגמרא, למה אתה עומד דווקא ברשות הרבים? אפילו אם ברשות היחיד אסור להסתכל. אומרת הגמרא, לא. רשות הרבים הצטריך אליהם. מה עוד אתם עניים עליה סוף סוף הבאית להצטנוע מדי רשות הרבים? אומר לך, אני לא רוצה לבנות את החצי קומה שלי. למה? תשמע, אתה רוצה, אתה צריך להסתדר ממני רשות הרבים. אז מה אתה רוצה ממני? אומרת הגמרא, כמה שמעלן, דאמר לרבים ביממה חזו לי בלילה לא חזו לי. רבים הולכים ביום, לא הולכים בלילה. היום רבים הולכים בלילה ולא הולכים ביום. אתה יודע, זה הנקודה. אומרת הגמרא, את בן בימה ובן בלילה חזית לי, אתה מתי שאתה עולה לגג ומסתכל עליי. הנה, רבים כי כאמין חזו לי, כי יתביני לא חזו לי. כשאני עומד, הם רואים אותי, כשאני יושב, לא רואים אותי. את חזית לי בן כאמין בן יתבינה. אתה רואה אותי בן שאני עומד, בן שאני יושב. רבים כי מעיינו חזו בי, כי לא מעיינו לא חזו בי. זאת אומרת שהרבים, כשמסתכלים, רואים אותי, לא מסתכלים, לא רואים אותי. הם לא צריכים לשים תשומת לב. את ממילא נמי חזית, אתה מסתכל כל הזמן, יכול לראות אותי לגמרי. ולכן, מכיוון שככה, אני רוצה שתבנה את החומה. אמר מור, זה יוצא מעקל צל לחצי גגו, וזה יוצא מעקל לחצי גגו, וזה שלא, זה שלא כנגד, זהו מעדיף. הכוונה היא כמו שאני שמתי חצי של הגג, אתה שמתי חצי שלא כנגד החצי הזה, ועושים קצת מעדפה כדי שזה לא יציצו, וגמרנו. אומרת הגמרא, פשיטה, פשוט לנו שזה מה שצריך לעשות. אומרת הגמרא, לא צריך דקד עם חד, דקד עם חד מיני ועבד, מה עוד אתם עניים עלי אידך שקל אוזניקה ועבדה, עד כולה, כמה שמעלן. זאת אומרת, הכוונה היא כזאת, אחד כבר התחיל לבנות חצי קיר, אז הוא אמר לו שמה, השני אמר לו, תמנה את כל הקיר, אבל אני שלם לך. כמה שמעלן, דאמר לי, את מה איתה, מה לא עבדת משום דמיטרא איש איתך. הכוונה, למה אתה לא עושה את זה? כי זה גורם לבית שלך לעמוד תחת משקל. עננה ממיטרא לאיש איתך, גם אני לא רוצה שיותר מדי משקל על הבית, לכן אני שם מספיק חצי קיר, אם יהיה יותר קיר, זה יגרום משקל על הבית, זה יכול לגרום לדברים לא טובים, לכן אני אשים חצי ואתה תשים את החצי הזה. אומרת הגמרא, אמר נחמן אמר שמואל, גג הסמוך לחצר חברו, עושה לו מעקה גבוה 400. הכוונה היא כזאת, יש גג שנמצא ליד חצר חברו, ובא לחצר ואומר, שמע, אני לא יודע מתי אתה עולה לגג, מתי אתה עולה לגג, כמו שראינו, אז לכן אתה צריך לעשות חומה של 400. אבל בין גג לגג לא, הכוונה, יש גגות כולם ביחד, וחלק מזה זה הגג שלי וחלק מזה הגג שלך, אני לא יכול להכריח אותך לשים מחיצה. אומרת הגמרא, אמרת, בין גג לגג, ורב נחמן דדי אמר, אינו זקוק ל-400, זקוק למחיצה 10. בא רב נחמן אומר, שמע, נכון שאתה לא זקוק ל-400 מאיזה קריאה, כי בגג אין בזה תשמוש,
אבל לפחות אתה צריך מחיצה של 10 טפחים. שואלת הגמרא, למה? לאיזה עניין? אם לאיזה קריאה 400 בעניין, אם לגבי איזה קריאה צריך 400, גובה בן אדם. אם נתפס עליו כגנב, מספס באלמה סגיה, זאת אומרת, נתפס עליו כגנב, מספיק אפילו לשים חומות כאלה קטנים, רק כדי לדעת איפה הצד שלי, איפה הצד שלך. אם לגדיים וטלאים, בכדי שלא יזדקן בבת ראש סגיה, כבר שהגדי והטלי לא יעבור לשם, אז עוד טיפה יותר גבוה. אומרת הגמרא, לעולם נתפס עליו כגנב. אומרת הגמרא, באמת נתפס עליו כגנב שלא תהיה בחצר שלי. במסיפס מצי משתמת לה. אמר ממצורי כמצרינה, במחיצה 10, לא מצי משתמת לה. הכוונה, במסיפס, אני אומר שם, משהו נפל לי, אז אני עברתי, זה רק סימן. אבל אם יש לה 10 טפחים, לקפוץ מעל, זה לא לעניין, אני מבקש רשות, ומכיוון ככה, אני לא אגיע לחצר שלך. אומרת הגמרא, מי טיבי, שואלת הגמרא, אם החצרו למעלה מגגו של חברו, אין נזקק לו. הכוונה שאם החצר שלי נמצא מעל הגג שלך, זאת אומרת, החצר שלי נמצא בהר, ונמצא מעל הגג שלך, אין נזקקים לו. מה אליו? אין נזקקים לו כלל? הכוונה שלא צריך לעשות שום דבר בכלל לא. אומרת הגמרא, אז אם כן, אתה רואה מכאן שאפילו מגג בחצר לא צריך שום דבר, אומרת הגמרא, לא, אין נזקקים ל-400, אבל נזקקים לחיצה 10 טפחים. כמו שאנחנו אמרנו, מחיצה 10 טפחים צריך כדי שלא יהיה יתפס עליו כגנב. אבל למעשה לא צריך 400, כי מחצר לגג אין איזה קריאה. מגג לחצר יש איזה קריאה. כי לגבי גג אין לזה תשמיש, ולגבי חצר יש תשמיש. אומרת, מה איתמר? שתי חצרות זה לא מעלה מזו. יש שתי חצרות, אחד מעל השני. זאת אומרת, יש חצר פה וחצר פה. הקרקע כאילו עולה. אמר רבון, התחתון בונה מכנגדו ועולה. הכוונה היא ככה. התחתון בונה קיר, מגיע עד העליון, והעליון בונה קיר, מוסיף על הקיר הזה ועולה. ועליון בונה מכנגדו ועולה. הכוונה היא, התחתון בונה מכנגדו ועולה, ועליון בונה מכנגדו ועולה. אמרת הגמרא, אז זאת אומרת, לפי דעתו של רבונה, התחתון לא צריך לשלם לו על משהו, להשתתף על משהו עשה בקיר למטה. אלא הוא רק מוסיף את זה. למה? כי אני בעצם לא צריך את הקיר שלך למטה. אף חיסדה אמר, עליון מסייע למטה, הוא בונה. הריו גם מסייע, גם בונה. אומרת הגמרא, למה? כי בעצם אני עומד על הקיר שלך. אומרת הגמרא, תנא כבד אדם, אף חיסדה שתי חצרות זו למעלה מזו. לא אמר העליון, הרי אני בונה מכנגדי ועולה, אלא מסייע מלמטה ובונה. זאת אומרת שהוא צריך לעלות למטה והוא בונה את זה. אומרת הגמרא, אם היה חצרו למעלה מגגו של חברו, אין לו זקוק לו, אבל אם חצר למעלה מגגו של חברו, לא זקוק לו בכלל. מסביר על זה רש"י ואומר, דאי ודאי אחד, זאת אומרת, אומרת הגמרא, זה בונה מכנגדו ועולה, התחתון בונה משלו מלמטה, עד שמגיע לגובה הקרקעית של חברו, ואחר כך מתחיל זה לסיים, ונותן לו חלק מכנגדו ומעלה, שלא יהיה עליו נפסד, בשפלות קרקעיתו של תחתון, ולכן צריך כן להשתתף בדבר הזה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כל שבעת ימי חג הסוכות עושה האדם את ביתו ארעי וסוכתו קבע. כיצד מצעים נעים וכלים נעים שיש לאדם בביתו, ישתמש בהם בסוכתו. כתוב בשולחן ערוך. כלי אכילה לאחר אכילה גון גדרות וקערות חוץ לסוכה. והיינו שלאחר אכילה צריך להוציא מהסוכה את הצלחות והקערות והסירים, אסור לשתות בסוכה. שכיוון שלאחר אכילה כלים אלה מעושים שמשאירים אותם בסוכה, אין בזה, יש בזה ביזיון לסוכה. זאת אומרת, אל תשאיר כלים מלוכלכים בסוכה. אתה בא לגן. מנהג העולם, עכשיו, מנהג העולם שגם קודם האכילה נזהרים מלהכניס לסוכה את הגדרות של תפשים בתוכם ולצורך הגשתם לסועדים בסוכה, אלא מחוץ לסוכה מעבירים את התפשילים מהגדרה לצלחות ולקערות ומחזים לסוכה את הצלחות והקערות בלבד. כמו המלצרים במסעדות. אתה מכין את זה בצלחת, מכניס. אל תכניס את הסיר במשהו בצלחת. הטעם לכך הוא שחושים לדעת הסוברים שהאיסור להכניס את הגדרות לסוכה ומשום שבשאר ימות השנה כשמגישים את התפשילים לסעודה אין מכניסים את הגדרות לחדר הנאה שבבית שסועד בו את סעודתו אלא במטבח מעבירים את התפשילים אל הקערות ההגשה וכדומה וכיוון שמצוות ישיבה בסוכה צריכה להיות כן תדור אבל כן גם בסוכה צריך להקפיד בזה שלא להכניס את הגדרות אל הסוכה זה כמו שאשתי עושה תמיד שמה את הדברים מהסירים לתוך קערות יפות ואז מכניסה את זה בפנים אם כן בסוכה זה תשבו כן תדור ולכן מכיוון שככה זה בסדר גמור צריך להכניס את זה לגדרות יפות אדם שדרכו במשך כל השנה, כל ימות השנה, שלא להכניס את הגדרות אל החדר הנאה שבביתו שסועד בו את סעודתו, בוודאי שיש לו להיזהר בזה שלא להכניס גדרות אל הסוכה. עכשיו, כלי שתייה, קנקנים וכוסות וכדומה צריכים לאדם בשאר ימות השנה נמצאים גם בחדר הנאה שבבית שסועד בו את סעודתו, יהיו עמו גם בסוכה. אם בן אדם כל מיני כלי שתייה, שאתה רוצה לקנות סודה או מיץ או אפילו וויסקי, אתה יודע, את הקטנים האלה, שים את זה גם בסוכה גם כן. אבל אף לאחר שאתה מהם משאיר אותם בסוכתו, כי משאין הם נמאסים לאחר שותים בהם, ועוד שעדיין הוא זקוק להם, שהרי מצוי שישתה בהם שוב. זאת אומרת, בן אדם רגיל לשתות הרבה, מכיוון שככה, את הכלי שתייה אפשר לשאיר בסוכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.